שלום שלום וערב טוב, מיד נהיה עם כל כותרות היום הזה, אבל קודם, כמו תמיד, תמונת היום שלנו. שבוע לפתיחת שנת הלימודים. ראש הממשלה בא לכיתה. השאלה אם בשבוע הבא יבואו התלמידים. נותרה פתוחה. שורה של איומי השבתה עדיין מרחפים על פתיחת שנת הלימודים. שום דבר לא מפריע לראש הממשלה ולשר החינוך להבטיח את קיומה התקין של שנת הלימודים שלפנינו. אנחנו מצטרפים לאיחולים. ערב טוב, בואו נתחיל. כן, אז הפוליטיקה אאוט, חזרנו לבריאות, לכותרות שלנו, אז זה הדבר הראשון שנעסוק בו, וקודם כל נראה את הנתונים של הקורונה, וזה מדאיג, מדאיג באמת. 1,888 חולים נוספו ביממה האחרונה למצבת החולים הפעילים, שיא של כמעט חודש. כרגע יש בישראל 21,368 חולים פעילים, 856 כרגע מתים. מהמגפה, 424 חולים במצב קשה, בהם 120 מונשמים. ולנוכח הנתונים האלה, מדבר פרופסור רוני גמזו, הפרויקטור, נאמר שלום לנוב ראובני, נמצא באולפן בתל אביב. שלום נוב. שלום אורי. טוב, אז מה אומר הפרויקטור? הנתונים מדברים בעד עצמם. כן, אז הנתונים מדברים בעד עצמם, ופרופסור גמזו נראה היום מודאג מאוד בתדרוך השבועי שהוא מוסר ממש לפני שעתיים. מדבר קודם כל על תחלואה גבוהה במגזר הערבי, מציין מספר יישובים ספציפיים, רהט, טירה, אום אל-פחם, כפר קסם, סכנין ונצרת, אומר שביישובים הללו יש קצב הכפלה שבועי משמעותי, הוא מתייחס לכך שעדיין ממשיכים להתקיים אירועים בניגוד להנחיות, שם דגש על אירועים שבהם יש גם הסעדה, כלומר אירועים שבהם מוגש אוכל ואנשים מורידים את המסכות כדי לאכול ואז נוצרת לדבריו הדבקה. ונושא נוסף שהוא מתייחס אליו, אולי הנושא הבוער, אלה הטיסות לאומן והניסיון שלו למנוע מאלפי מתפללים לטוס לשם בראש השנה. הוא נשאל על ידי כאן חדשות כיצד ינהג במידה והדרג המדיני יחליט בכל זאת לאפשר את הטיסות הללו, האם ישקול להתפטר מתפקידו. בואו נראה קודם כל את התגובה המעניינת שלו. אני אעשה כל דבר כדי למנוע את זה, אני חושב שזאת חובתי, אני מכבד מאוד את המאמינים, אני מכבד מאוד את האנשים שרואים בנסיעה הזאת באמת צו אמונם, אני מכבד מאוד את חסידי ברסלב, אני קשה לי, נקרא לזה ההודעות הקשות שהם שולחים אליי, זה לא נעים, זה מורכב מאוד, אף אחד לא הבטיח לי שבתפקיד הזה אני אקבל אך ורק זרים. בינתיים זה בדיוק הפוך. אני לא חושב לזוז מתפקידי או כך או כך או כך, אבל אני, כשאני אראה שלא נותנים לי את כל הכלים להפחית את התחלואה, אז כמובן אין לי מה לעשות בתפקיד שאין לי את הכלים להפחית את התחלואה. אז אני מקווה שהתשובה הזאת ברורה. כן, אלה הדברים שהוא אומר. תראה, הוא מתייחס לעניין של הטיסות לאומן, וצריך לומר שאוקראינה עצמה הודיעה שהיא מקבילה את הטיסות האלה. שני הצדדים ברור שזה בלתי אפשרי. כן, נכון אורי, אז באמת ממש עכשיו נשיא אוקראינה מודיע שהוא נענה לבקשת ראש הממשלה נתניהו להגביל את כניסת היהודים לאוקראינה בראש השנה כדי להימנע מהמצב הזה, אבל כרגע לפחות הוא לא נוקב במספר ספציפי, לא ברור האם תוגבל לגמרי הכניסה לעיר אומן, ואני מניח שככל שהערב הזה יתקדם גם נדע יותר פרטים על ההחלטה האוקראינית שם, אבל כן אנחנו מבינים שיש הענות לבקשה של ראש הממשלה וככל הנראה תוגבל על כניסת הישראלים לאומן בראש השנה. נגיד עוד דבר, גם זה היום גם מתייחס לעובדה ש הוא מבהיר לציבור למעשה שלמרות שממשיכים במתווה שלו ובניסיון שלא ללכת לסגר, אין לראות בכך סיבה להפר את ההנחיות. להפך, כדי שנוכל באמת להימנע מהמצב הזה, צריך להמשיך ולשמור על ההנחיות, גם כדי לא להמשיך ולהמיס על בתי החולים, וגם כדי שלא נצטרך להגיע להגבלות חמורות יותר. בוא נגיד מילה או שתיים על שביתת עובדי המעבדות, שצפויה להתחיל בתחילת השבוע הבא, ומייצרת איום די רציני, נכון, על מערך הקורונה. כן, בהחלט אורי, אחרי מחאה די ארוכה, עובדי המעבדות הולכים לקראת שביתה החל מיום ראשון הקרוב, 30 באוגוסט, שביתה שתהיה
ללא הגבלת זמן. נזכיר, עובדי המעבדות הרפואיות מוכרים גם על השכר שלהם, שלדברם הוא מאוד מאוד נמוך ולא מתעדכן, גם על ההזנחה ארוכת השנים לדבריהם של המקצוע הזה, על היעדר האופק המקצועי, על מרבית הליקויים במערכת הזאת של המעבדות הרפואיות. כבר דובר ונאמר בדוח מבקר המדינה שיצא ב-2016, אבל למעשה שום דבר לא טופל. ועכשיו, כשהם בחזית המאבק בקורונה, אולי ביתר סט בולט הצורך לדאוג למקצוע הזה ולדאוג לעובדי המעבדות, מה שפחות קורה, למרות שיש מסע ומתן גם עם משרד הבריאות וגם עם משרד האוצר, לא ממש מצליחים להגיע להבנות. כרגע אין פתרונות שהצדדים מסכימים עליהם, ולכן, ובגלל העובדה של עובדי המעבדות כבר יש שני סכסוכי עבודה פתוחים, הם מתכוונים לצאת לשביתה ללא הגבלת זמן החל מ-30 באוגוסט. היום גם משחררים מסמך לעובדים שמסביר כיצד זה אמור לפעול. בשורה התחתונה תהיינה רק בדיקות מצילות חיים, רק בדיקות חירום, גם דגימות קורונה שיגיעו למעבדות, המעבדות לא ימסרו תשובות, וזה עלול ליצור בעצם בלבול שלם בתמונת נכון. המצב וחוסר מידע על מה ש... על הנתונים בשטח. כדי להבהיר בעצם עד כמה הם חשובים למערכת הזאת, אין להם אלא לנקוט בצעדים האלה, כך הם טוענים. טוב, יש עוד כמה ימים עד השביתה עצמה, בואו נקווה שמשהו יסתדר. נובה, אני מאוד מאוד מודה לך. והחשש מפני עומס כבד בבתי החולים, דיברנו על זה, ממשיך להתגבר. מצרף אלינו פרופסור מסעד ברהום, מנהל בית החולים בנהריה, המרכז הרפואי גליל. שלום שלום אדוני. שלום לך אורי. בוא נדבר רגע על מה שמתרחש אצלך בבית החולים, פרופסור בנהריה. צפוף, עד כמה צפוף? תראה, מה שאני מספר לך על נהריה זה תמונה בעצם של כל הצפון, שהתחלואה של מחלת הקורונה עלתה מאוד בצפון. וכל בתי החולים, כולל אותי ובמיוחד אצלנו, שאנחנו משרתים 600 אלף תושבים, יש לנו כבר 40 חולים, ואנחנו פותחים עוד מחלקה של עוד 20 מיטות, ככה אנחנו נהיה 60 מיטות כרגע פנויים ומוכנים לקליטת חולי קורונה. אני רק אספר עוד איזה נקודה קטנה, שבתחילת השבוע היינו 20 חולים, ורק משכנו שבוע אחד עם עוד 20 חולים. ואם אנחנו נפתח עוד 20 חולים ותוך שבוע נמלא אותם, זה תהיה באמת תמונה גרועה ובעייתית. אז אתה אומר שיש זרימה גדולה יותר של חולים בצפון, מה שהיה בגל הראשון. כמה? עד כמה הזרימה הזאת גדולה יותר, ומה זה גורם בעצם? בקורונה יש לנו צפיפות של 163%. אנחנו דוחסים 40 חולים בשתי מחלקות קטנות, וכמו שאמרתי, פותחים את השלישית. הפניות לחדר המיון לא קטנו. האשפוזים בפנימיות רק הלכו והתעצמו. אני כרגע מסב 4 מחלקות פנימיות לקליטת חולים קשים ובינוניים, 2 כל נגלה, כל חודש מסיים 2, ובעוד חודש אני עושה עוד 2. כך זה מהווה מעמסה מאוד גדולה על 6 המחלקות הפנימיות שיש לי, שכרגע יש רק 4. הצפון בנתוני הדבקה גבוהים יחסית לגל הראשון, נכון? אתה יודע להגיד למה זה קורה? אני יכול להגיד בגדול. אני חושב שאף אחד לא מפחד. כולם מסתובבים. אבל אני יכול להגיד לך בעיקר שההתקהלויות שקיימות, הן במגזר היהודי ובמגזר הערבי שאנחנו משרתים כאן בצפון, הן גדולות. יש בעיה של התקהלות, ואני חושב שהנושא של כל מה שמשרד הבריאות מעביר או מבקש לעשות, זה לא הופנם מאוד, במיוחד לא רק במגזר הערבי, אבל במיוחד בקבוצות מסוימות, גם יהודיות אבל גם ערביות, שממשיכות עם ההתקהלויות. למה לפי דעתך אנשים מפחדים פחות מהקורונה, לא ממושמעים עכשיו ביחס למה שהיה קודם? תראה, אני חושב, מבחינה פסיכולוגית, אני חושב זה שחיקה של אנשים שכל הזמן הפחידו אותם, וגם אנחנו כולנו חשבנו שהולך להיות חמור. הסתכלנו על איטליה, ברזיל ואחרים, ואמרנו, או, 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 או
ולא קרה שום דבר מיוחד בעצם כי היינו סגורים והקורונה הייתה בחוץ. היום הקורונה מסתובבת יחד איתנו, אחוזי תמותה לא כל כך גבוהים, אנחנו מצליחים לשלוט על המצב כרגע, ואנשים לא רואים את הבעיה כמו שהם צריכים לראות אותה. זה לא איזושהי שפעת קטנה, זו מחלה מאוד קשה, עדיין לא הפנימו, למרות ההסבר שניתן לא רק בשפה העברית, אלא גם בשפה הערבית בצורה ברורה ביותר. אדוני, אתה בעד סגר לפחות במקומות מסוימים? אני חושב שלא תהיה לנו ברירה. עיר אדומה, כפר אדומה, אזור אדום, צריך לסגור אותו, אחרת בלתי אפשרי להשתלט על המקום כולו. אם אני מאשר ללא סגר, הסגר חייב להיות אזורי. לא יכול להיות סגר כללי, אני מסכים עם הפרויקטור, לא לעשות סגר כללי. זה מהביא לפגיעה כלכלית, אבל גם פגיעה בריאותית, אנשים נכנסו לדיכאון בכלל. אני חושב צריך לעשות סגר אזורי, אזור שלא מצליח לשלוט על עצמו, מצליח למנוע התפשטות הקורונה, צריך לסגור אותו, ומשם ברגע שירדו המספרים, כמובן עם הסברה, אז יצאו מהסגר. אדוני פרופסור מסעוד ברהום, אני מאוד מאוד מודה לך, רוצה להודות לך על הדברים האלה, תודה רבה. תודה רבה לך. כן, נצא עכשיו להפסקה קצרה, מיד אחריה, בשוך הסערה בכנסת, דחיית הבחירות, לפחות לחודשים הקרובים. האם בכנסת מתפנים לעשות קצת, קצת, חשבון נפש? השר אמיר פרץ יהיה איתנו, מיד חוזרים. צפצפים על כולם. Let's go. הערב. האזרח גרוטה חוזר כדי להילחם למען האזרח הקטן. מה שנותר לנו לעשות זה להתעורר. האזרח גרוטה חוזר בפרקים חדשים. מיד אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות יוסי אברהמי, בונים איכות חיים כבר 40 שנה, תל אביב חיפה אילת, כוכבית 2232. אצילו, נתפס לי הגב. טראומיל מציל. טראומיל של אלטמן. השחר העולה, באריזה שמעלה חיוך. השחר העולה. כל שנה מושלכים לים כ-8 מיליון טונות של פסולת פלסטיק. בואו נשאיר לילדים שלנו עולם נקי. חד פעמי, לא בים שלי. המשרד להגנת הסביבה. כולם ראו את מנייק ורק אתם החמצתם? ייכנסו עכשיו לאתר, ליישומון או לערוץ של כאן ביוטיוב. הוצבו בסדרה שאי אפשר לעצור. מנייק. כל הפרקים ששודרו עכשיו בדיגיטל של כאן. שעה שאני מחפש את האף. לא יכלו לשים שלט קטן. אף. זהו זה. חמישי אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. בתור יושב ראש לשכת עורכי הדין, קשה לי לברך אותך על הצטרפותך לבית המשפט העליון. אשתי הייתה בסדר? אשתך הייתה מעדן. שב"ס, עונה חדשה, בקרוב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. ערב וחזרנו, בכל זאת קצת פוליטיקה. נאמר שלום למיכאל שמש, כתבנו הפוליטי באולפן מתל אביב. שלום מיכאל. שלום אורי, ערב טוב. טוב, אז כאילו נרגענו אתמול, אבל זה לא היה באמת ערב מרגיע, נכון? נכון, תראה, זה ודאי לא היה ערב מרגיע, זה היה ערב מותח ואפילו דרמטי בכנסת. כשאומנם לכולם הייתה איזושהי תחושה אתמול שזה הולך להיגמר ולא יהיו בחירות, אבל בגלל באמת השנה הפוליטית המטורפת הזאת שעברנו, אף אחד לא באמת היה רגוע, וראית אנשים הולכים בכנסת עד השעה 9 בערב,
כשעדיין יש מתגנב לליבם איזשהו חשש שברגע האחרון נתניהו יסנדל את הצעת הפשרה הזאת, שמשהו ישתבש ושהדבר הזה לא יצא לדרך. אז האירוע הזה עבר, הוא נגמר, אבל הוא נגמר עם תחושה ועם טעם של חמיצות מאוד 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 גדולה. כי בני גנץ וגם נתניהו ניהלו עד להצהרות אתמול בערב איזשהו קרב פוליטי. אבל אתמול בערב זה כבר הפך להיות אישי. שניהם עשו, נתנו נאומים של מי שכאילו כל אחד נפגע מהצד השני, וזה נראה מאוד מאוד, נראה שכולם נראים מבועסים, אבל ההצהרות שלהם היו בטון טיפה שונה ממה שהתרגלנו לראות בימים האחרונים. בואו נראה את הדברים האלה. אם חלילה נגיע לבחירות, עוד יישפך פה דם ברחובות. ולכן בשעה כזו, אני לא אתן לאף אחד לאיים על אזרחי ישראל בבחירות. אני לא זוכר שאי פעם דיברתי על בני גנץ מאז הקמת הממשלה במונחים כאלה. אני לא שומע רגע אחת, פעם אחת, שמפסיקים את ההתקפות האלה שהן בלתי פוסקות עליי ועל הליכוד מתוך הממשלה. כן, אלה הדברים. נכון. כן, אז, ראינו את ההצהרות האלה של נתניהו וגנץ, זה באמת נראה קצת אחרת ממה שאנחנו התרגלנו לראות בימים האחרונים. ואתה יודע, אחרי שהאירוע הזה עבר, בדקתי היום האם באמת שני הצדדים ניסו לשבת אולי, לדבר, אתה יודע, בכל זאת, הם החליטו להמשיך לחיות יחד עוד כמה חודשים. אם יש איזשהו רצון אמיתי משותף לתת לעסק לעבוד, בינתיים, אורי, זה לא נראה ככה. כן. הממשלה הזאת לא תפקדה, ולצערנו הרב היא גם לא הולכת לתפקד. שאלת הבחירות היא כמובן רק עניין של זמן, אבל כמה ששני הצדדים לא סבלו אחד את השני עד עכשיו, תאר לך עכשיו, אורי, שהמיאוס והתסכול בתוך הקואליציה רק הולך וגובע. אני רק אגיד לך שאתמול פגשתי שר מאוד בכיר בליכוד, שאלתי אותו, מה אתה אומר על המצב, בחירות, לא בחירות, זה היה עוד שהיה איזושהי אי-הבנה, תחושה של אי-הבנה באוויר, והוא אמר לי, עדיף שיהיו בחירות. למה עדיף שיהיו בחירות? אומר, העסק פה פשוט לא מתפקד. אומר, זה כמו חברה גדולה שפשוט קורסת. טוב, בוא ניתן לזה סיכוי, אבל אתמול אתה חושף סיפור מעניין, הגיבושון, נכון? ככה הוא נקרא, של כחול לבן. תשמע, מסכות לא היו שם. נכון, ואם זה רק מסכות, אולי לא היינו מדברים על זה כל כך הרבה. מה שאנחנו רואים עכשיו בעצם, אורי, זה מפגש סגור שנערך ביום שישי. אתה רואה את התמונות, אין ריחוק חברתי. אתה רואה כאן בתמונה הזאת, אנחנו יכולים לראות את אסף זמיר שם את היד על פנינה תמנו שטה, ואנחנו יכולים לראות את רוב השרים. זה גם מה שמדהים בתמונות האלה. לא חלק, רוב מוחלט, למעט שניים, למעט איתן גינזבורג ולמעט איציק שמולי, כל יתר חברי הכנסת והשרים הבכירים של כחול לבן, שביניהם כמובן אנחנו רואים את שר החוץ, שר הביטחון, שר הכלכלה, כל החבורה הזאת יושבת משך שעה ארוכה, תוך שהיא מצפצפת על ההנחיות. מסכות לא היו שם באזור הזה, וזה באמת תמונה מאוד מאוד עגומה כשמדברים על ממשלת קורונה, כשמדברים על סגר בחגים, ושמאיימים על הציבור בכל מיני דרכים כאלו ואחרות ומזהירים אותו, ושאנחנו רואים את הטופ, את הנבחרים, את השורה הראשונה של המדינה מזלזלת בצורה כזאת בוטה בהנחיות, ובלי שום הצדקה באמת, כי את המפגש הזה היה אפשר לקיים בשיחת זום או בכל דרך אחרת. ובואו נשמע באמת את הדברים שאמר לנו על כך היום, אמר לנו על כך בראיון ששידרנו היום עם בני גנץ. זה היה מפגש סיעתי, תוך כדי ארוחת בוקר, אנשים עם מסכות, אולי חלקם אכלו, אני לא יודע להגיד לך עכשיו בצורה מדויקת איזה תמונה יצאה מאיזה פריים, איזה פריים יצא באיזה שנייה. נעשתה חקירה אפידמיולוגית, שלושה ח"כים מבודדים, יש גם תמונה שפורסמה מהעמידה שלנו משותפת בחוץ אחר כך, כולנו עם מסכות בצורה מסודרת ומלאה. צר לי אם פה ושם יש פקשושים. כן, עכשיו נשמע את הדברים שהוא מתייחס לעניין שדיברת עליו. הנה, הנה הדברים. לא, אני יכולה להגיד משהו בחנות? כן. גם אותי זה מרגיש מאוד. מרגיש מאוד. כולנו צריכים להיות באותו סטנדרט. אנחנו, מבריאות הציבור, לא נותנים שום הנחות שלב לאף אחד. כן הייתי מצפה מחברי כנסת שישמשו מודל ודוגמה לחיקוי לכל הבוחרים שלהם ולכל עם ישראל, שהם בעצמם ילכו עם מסכות, שהם בעצמם יקפידו על הכללים, בדיוק כמו שאני ואת מקפידות. והדבר הזה הוא באמת חשוב, וגם לי חורה לראות את המצבים האלה, כולל לראות בחקירות אם יש קושי בהשגת מידע על ידי אנשי ציבור.
זה באמת הבושה וחרפה הגדולה בכל הסיפור הזה, אורי. היא מדברת שם, שמענו עכשיו את ראש שירותי בריאות הציבור, שמתחה ביקורת חריפה היום על חברי כחול לבן. והדבר הכי מקומם בסיפור הזה, זה שבחדר בסוף, אורי, הייתה חבורה של אנשים שצפצפה על ההנחיות, זלזלה בכללים, ובעצם ישבה בלי מסכות, ולמפרע התברר שישבה שם חולת קורונה. איך זה שכל החבורה הזאת בשלב הזה מסתובבת חופשי, רק שלושה מתוך כל עשייה נדרשה ללכת לבידוד. אנחנו אתמול שלחנו תחקירנית של כאן חדשות, היא פנתה למשרד הבריאות, הציגה מקרה כזה בדיוק, ושלחו אותה להיכנס לבידוד באופן מיידי, ואפילו לא הסכימו לנהל איזשהו מסע ומתן על הדבר הזה. הרושם, כמובן, הנזק שהתמונות האלה והסיפור הזה עושה, בכך שבעצם הציבור רואה שאותם נבחרי ציבור, אלה שמחליטים, אלה שקובעים את כל ההגבלות, מרשים לעצמם, וזאת כמובן לא הפעם הראשונה, פעם אחר פעם, לזלזל בהנחיות, לזלזל בכללים, זה כמובן מסר גרוע מאוד שעובר שוב. חזרה אל תוך, חזרה לציבור. נוסיף לזה שהשרה פנינה תמנו שטה היא חולת קורונה. ונמצאת כמובן בבידוד בגין כך. טוב, עכשיו נאמר שלום, תודה מיכאל, נאמר שלום למי שהיה באירוע הזה, והוא אמיר פרץ מתנועת העבודה, הנה, שלום אמיר. שלום וברכה, שלום לצופים. בתור משקיף פוליטי, אדוני, מאוד מנוסה מהצד, מי לדעתך ניצח בסיבוב הנוכחי, ביבי או גנץ? אני מקווה שמי שניצח זה עם ישראל, אבל אם אתה מדבר על מי באמת הוכיח במערכה הפוליטית הזאת, שהאחריות עומדת אצלו מעל הכל, אין לי שום ספק שכל הציבור אומר זאת בכל ניתוח שבני גנץ גילה אחריות, וראש הממשלה בנימין נתניהו בסופו של יום קיבל פשרה, למרות שהוא היה מעדיף היום להיות במערכת בחירות, אבל הוא הבין שעם ישראל, מדינת ישראל לא תקבל זאת. תגיד, גנץ, נראה לך אתמול החלטי יותר בצורה שהוא דיבר, בדרך שלו? שמע, אני יושב עם בני גנץ הרבה חודשים. ואני מוכרח לומר שהרבה זמן לא פגשתי אדם פוליטי שמוכן הרבה פעמים לוותר על האגו שלו, לוותר על הרבה מאוד שאלות שפוליטיקאים אחרים לוקחים אותם לנקודות קיצון, למען פשרות. עכשיו לצערי, יש כאלה שמפרשים את הפשרות שלו כחולשה, וזה לא נכון, זה לא נכון. האחריות שלו היא אחריות מתוך עוצמה, מתוך הכרה שיבוא יום והציבור הישראלי יבין כמה הוא היה מוכן להקריב. ואני חושב שאתמול הוא הוכיח שהוא לא מצמץ, לא זז מילימטר, עמד על שלושה דברים עקרוניים. האחד זה תקציב 2021, השני זה לא לתת לפוליטיזציה להשתלט על המינויים במערכת המשפט והדמוקרטיה, והשלישי, לקבוע תקנון ממשלה כדי שאפשר לעבוד עבור האזרחים. ובשלושת העקרונות האלה לא זזנו מילימטר. אני בתוך העניין, הייתי שותף מלא להחלטות, ואני גם כן מודע למחירים הגבוהים ששילמנו כדי להיות חלק מהקמת ממשלת האחדות הזאת. כן, תכף נדבר על זה, אבל זה מסביר מה עשית במסיבת הגיבוש של כחול לבן. למה אתה, אדוני, היית שם? לא, אנחנו כל הזמן יושבים יחד. כחול לבן העבודה עובדים ביחד, הסיעה מתגבשת, מתכנסת ביחד. התאומים שלנו הם תאומים בהחלט מבוקר עד ערב. יש את הצוות המוביל, שאני חלק ממנו, ואין שום סיבה שלא נהיה בהתייעצויות הסיעתיות. אבל למה בלי מסכה, אדוני? אני חושב שזאת הייתה בהחלט טעות, למרות שהוגש שם מזון, אז מדי פעם אנשים הסיטו את המסכה. אבל בהחלט היינו צריכים להקפיד הרבה יותר. בסך הכל כולם היו שם עם מסכות איתם. ואני חושב שגם כאשר מקיימים דיון ואתה מרגיש צורך להוריד מסכה, כדאי לצמצם כמה שיותר בהורדת המסכה גם ברגעים כאלה. בשביל הדוגמה אישית. תגיד, אדוני, יש סיכוי לשקם את מפלגת העבודה שמצבה, לפחות בסקרים, הוא חוסר קיום מוחלט? תראה, אני לא יכול להתעלם מהמציאות. אני חושב שאני יודע להתכתב עם המציאות. אני ידעתי מראש שהכניסה שלי לממשלת האחדות תהיה כניסה שמפלגת העבודה תשלם עליה מחיר יקר, ואני באופן אישי. אבל אל תשכחו, אני קיבלתי הצעות מרחיקות לכת.
אני קיבלתי הצעות מצידו של בנימין נתניהו להיכנס ראשון לפני בני גנץ, לקבל כמה שרים שהייתי רק סופר, לקבל הבטחות מפה עד הודעה חדשה, והודעתי, אני לא אהיה זה שיקים את ממשלת ה-61 של בנימין נתניהו, אבל אם תוקם ממשלת אחדות הרחבה יותר למען עם ישראל, למען מדינת ישראל, למען כלל הציבורים, כדי שתהיה לנו הזדמנות להרגיע את השסע הגדול שקיים בציבור הישראלי, כדי שנוכל להביא להידברות בין הקבוצות השונות, אז אני מוכן לשלם את המחיר. חבל שבנימין נתניהו לא לקח את זה למקום הנכון, להבין שלא יכול להיות לו שותפים יותר אחראים מהשותפים שיש היום. וחבל שלא ניצלנו את התקופה הזאת כדי לעשות את הדברים בצורה יותר טובה. ואני מקווה שמהיום והלאה הממשלה תתפקד הרבה יותר טוב. דיברת על הרבה הצעות, מר פרץ. גם הצעה להיות נשיא הייתה בחבילה של ההצעות הזאת? אני לא רוצה להיכנס לעצם ההצעות, אבל אתה יכול לדמיין הצעות שכל דבר שעולה על דעתך יכולתי להשיג. אבל אני הודעתי באופן מפורש, גם בסיבוב השני, גם בסיבוב השלישי, אני לא אהיה זה שיקים את הממשלה, ממשלת בנימין נתניהו, כממשלה צרה. בעתיד, כאשר תהיה התמודדות על תפקיד נשיא המדינה, אני בהחלט לא שולל זאת. אני חושב שניסיוני והעובדה שאני מגשר בין יהודים לערבים, בין דתיים לחילונים, בין ימנים לשמאלנים, גם כאלה שהם חלוקים עליי בדעותיי, אז הם עדיין יודעים לכבד, יודעים שבשבילי הכבוד ההדדי הוא דבר חשוב ומפתח לפעילות שלי. אדוני, שאלה האחרונה, ברשותך שר הכלכלה, נתוני קורונה, שיא של נדבקים 1,888, האם לדעתך מתבקש סגר? בשום פנים ואופן לא, אני מתנגד לסגר, אני חושב שסגר כללי לא משיג את מטרתו, וסגר יכול לגרום לנו נזקים מאוד קשים, לדרדר את הכלכלה הישראלית למקומות שלא נצליח להתרומם ממנה. הרי הקורונה תחלוף יום אחד, ימצא חיסון, ימצא פתרון אחר, אבל התרבות של האבטלה והפגיעה הקשה בעוד במשפחות, היא תהיה פגיעה שיהיה קשה מאוד לתקן אותה. לכן אני מציע לעבור מיידית להפעלת המודל הגרמני. מודל שמאפשר לנו חל"ת גמיש, שהעובדים יוכלו לחזור למקום עבודתם, שהיחסי עובד מעביד יחזרו, והמעסיקים יוכלו להעסיק עובדים בחלקיות משרה. זאת הדרך להתגבר על משבר האבטלה הנוכחי, אבל אין לי ספק שצריך לפעול על פי הרמזור של רוני גמזו, ולמקד את הפעילות שלנו בצורה כירורגית באזורים האדומים, ולא להטיל סגר כללי על מדינת ישראל. אדוני אמיר פרץ, שר הכלכלה, אני מודה לך על הדברים האלה. תודה לכם, תודה לכם. הנה הנושא הבא שלנו, החשד לאונס קבוצתי באילת. בית משפט השלום באשקלון העריך בשלושה ימים את מעצרו של נער החשוד במעשה. מעצרו של נער אחר הוארך בחמישה ימים, ולומר שלום לחטפתנו ורד פלמן. כן, שלום אורי. אז עם פרטים על המעצרים שהיו, הארכת המעצר שהייתה היום. כן, אפשר לומר גם שחקירת המשטרה הולכת ומתפתחת ככל שעוברים הימים, ובידי המשטרה כבר תמונה לגבי חלקו של כל חשוד במעשה הזה. אנחנו מדברים החל מכמה, כבר ידוע שכמה, אנחנו עדיין לא יודעים בדיוק את המספר המדויק, אבל כמה מהנערים והצעירים בעצם ביצעו עבירות מין באותה הנערה, כך מיוחס להם על ידי המשטרה. אחרים, חלקם אחר בפרשה הזאת, אם זה כאלו שפשוט עמדו מנגד, אם זה כאלו שצילמו ותיעדו את האירוע, והם כאמור 12 חשודים בסך הכל. כפי שציינת, היום הובאו שניים לבקשה להארכת מעצר, ועוד המשטרה ביקשה להרער על שחרורם למעצרי בית או למעצרים בכלל, ממעצר בכלל, של שלושה מהחשודים ששוחררו אתמול. אחד מהם בן 18, יש לומר, והוא דווקא, המשטרה סבורה, השופט סליחה, קבע כי הוא שלח לעוד שישה ימי מעצר נוספים, למרות שאתמול אורי הוא שוחרר בכלל בבית משפט אשקלון, באשקלון למעצר בית. כך שככל הנראה יש פה תמונה שהולכת ומתפתחת, המשטרה גם הציגה סרטונים לשופט היום בבית משפט המחוזי בבאר שבע. החשודים כאמור טוענים שהם חלקם לא היה בכלל, ידם לא הייתה במעל, הם בכלל ניסו לסייע לאותה נערה. מנגד אני יכולה לומר לך שבמשטרה
בעצם התמונת הראיות לא תומכת במה שאותם נערים טוענים, בכלל לא תומכת אפשר לומר, ובוא נשמע דברים שאמרה היום אמו של אחד מהחשודים, אחד מהעצורים, לכתבנו אסף פוזיילוב, שהיה בבית משפט, בית משפט המחוזי, סליחה, בבאר שבע. אני לא שמעתי כלום, לא ראיתי את הבן שלי, לא דיברתי איתו בכלל. ואת לא מאמינה שהוא עשה את זה? ממש לא. זאת אומרת, היו שם, את חושבת מה, זה היה לחץ חברתי או שפשוט... ממש לא, הבן שלי הלך להנות. הבן שלי לא היה שם בכלל. זאת אומרת, הוא לא היה בכלל במלון הזה? ממש לא היה בכלל באזור עצמו. ואת בטוחה בזה בעצם? לא יודע מה מעצה. איך עובר עליכם? כאילו, איך עוברים עליכם הימים האחרונים? עובר, כמו שעובר על כולם. אתם ישנים בכלל? ראיתי אחד שישנה. אבל הכל בסדר, הכל עובר. מאמינה שישחררו אותו? כן, בעזרת השם. חפנו פשע ברור. ורד, תשארי איתנו ותשמעי דברים שאומרת לנו עורכת הדין שני אסייג דרעי, שמייצגת את אחד החשודים. שלום לך. היי, שלום וברכה. כמה את מייצגת ואת מי? אני מייצגת קטין חשוד בפרשה. והמשרד מייצג עוד קטין ובגיר, גם חשודים בפרשה, כולם שוחררו אתמול. שהמשטרה חושדת במה? מה הם היו חשודים? החשדות כנגד כולם כמקשה אחת, זה בעילה שלא בהסכמה, קשירת קשר לפשע ואי מניעת פשע. אלה החשדות, עכשיו הם שוחררו בתנאים מקבילים, מעצר בית? הבגיר שוחרר, התבקש עיכוב ביצוע אתמול במעמד הדיון, ובשעות הצהריים היום התקיים הדיון בערר. הקטינים שוחררו פיזית כבר לפני שהחל הדיון שלהם לגופה של בקשה, מאחר וניתנה טענה של מעצר לא חוקי. בית משפט קיבל את עמדתנו, הורה על השחרור שלהם באופן מיידי, ולאחר מכן שחרר אותם פעם נוספת, תוך שהוא קובע שאין חשד סביר המבסס איזושהי עילה להערכת מעצר גם לא ראשונית. אבל החקירה נמשכת, נכון? החקירה נמשכת. עכשיו, מה הטענה שלהם, של הקטין שאת מייצגת ושל השניים האחרים? מה הטענות? מה הם אומרים מול החשדות שטוענת עליהם המשטרה? מול טענות המשטרה ומול החשדות שלא ברור בכלל איך מייחסים להם, לשלושתם באופן ספציפי, הם, הטענה שלהם כמקשה אחת זה שהם סייעו לנערה במצוקתה. אחד מהם, הקטין שלי, נצפה כשהוא מוציא אותה מהחדר, מסייע לה, נותן לה מים. בעצם בית משפט בהחלטה אתמול קובע שהוא הציל אותה בצורה חד משמעית. ההודעה שלו נתמכת על ידי ההודעות שמסרו החברות שלה, של אותה מתלוננת. ובוחר לשחרר את כולם, תוך שהוא קובע לגבי כל אחד ואחד שלא מתקיים חשד סביר, שאפילו לא מתחיל להתקיים חשד סביר באשר לחשדות החמורים של בעילה וקשירת קשר. לגבי מניעת פשע, בית המשפט הנכבד עושה איזושהי הבחנה ואומר האם ניתן היה לבסס אי מניעת פשע למי שהיה באירוע הראשון, למי שלא ראה את האירוע הראשון. הוא עושה איזושהי הבחנה וקובע באופן גורף שצריך לשחרר אותם. תגידי, הם היו בחדר, נכון? לא כולם. לא כולם. הלקוח שאני מייצגת היה בחדר, הוציא את הנערה מהחדר לפני שהוא מוציא אותה, הוא מלביש אותה. כך לטענתו, ואז הוא נצפה במסדרון כשהוא מוביל אותה מהחדר החוצה. אבל למה הוא היה בחדר? למה הוא נכנס לחדר הזה? הטענה של כולם באופן גורף זה שהיו צעקות, הייתה התקהלות. האנשים הבוגרים שנכחו במקום צעקו לכל מי שהיה בקומה להיכנס לחדר, לסגור את הדלתות. כולם מספרים את אותה גרסה בשינויים של כל אחד מה הוא שמע ובאיזה פרק זמן מסוים שהוא היה נוכח. את מתארת תמונה שכל מי שהיה שם מבין שמשהו רע קורה בחדר הזה. לא, הלקוח שלי היה בחדר בפעם הראשונה ולא קלט בחושב שקורה משהו רע. בפעם הראשונה הוא צפה באירוע שלשיטתו לא נראה כאירוע פלילי. תודה רבה לך. תודה לך.
תגידי, ורד, זה נכון שעכשיו אחת הטענות היא שהם בכלל עזרו לה לנערה האומללה הזאת? כן, אני ציינתי את זה שיש טענה של מרבית החשודים שהם בעצם סייעו לה. זה נכון שאחד מהם נצפה בהחלט מוציא אותה מהחדר, אבל לפי מה שאני מבינה, מחומר הראיות עולה שאותו אחד שהוציא אותה מהחדר, זה קרה אחרי שהחברה שלה חזרה לחדר, או הראה שם מאומה, ולאחר מכן בעצם אחד מהם הוציא אותה מהחדר. עכשיו, עוד אפשר לומר שאותם חשודים שאני מייצגת וגם המשרד שלה, שלושתם בעצם הובאו לערר בבית המשפט המחוזי בבאר שבע. שניים מהם, הערר של המשטרה התקבל, אחד מהם אפילו ערך מעצרו בשישה ימים, ורק לקוח אחד בעצם שוחרר למעצר בית. כך שבבית המשפט המחוזי בבאר שבע סבור שאכן יש איזה שהם ראיות, יש חשד סביר נגד שניים מהם. ומרבית העצורים, יש לומר, עדיין נמצאים במעצר אורי, ואנחנו מדברים כבר על כמה ימים ומדובר בקטינים. כך שצריך לשים לב גם לזה, כך שזה אומר שבית המשפט אכן השתכנע שיש ראיות נגד החשודים הללו. ורד, אני מאוד מודה לך. כמובן נמשיך ונעקוב אחרי הפרשה כל כך קשה הזאת. תודה רבה. תודה. ורד. ואתמול חשפה כתבתנו כרמל דנגור חשד לפיגוע בראש העין לפני 10 ימים. היום התפרסם כי פלסטיני מג'נין הוא שביצע את הפיגוע, או לכאורה פיגוע הזה. הדס גרינברג, כתבתנו, הייתה היום והיא מדווחת. כן, שלום אורי, כאן באתר הבנייה הזה בראש העין נראה פיגוע דקירה לפני 10 ימים ביום שבת 15 באוגוסט. מגיע לכאן צעיר שיש לו כאן דירה בבעלותו בבניין מאחורינו שעדיין לא מאוכלס, צריך לציין, אף אחת מהדירות כאן לא מאוכלסות, כל האזור הזה זה אתר בנייה. הוא מגיע לכאן פשוט לראות את הדירה שלו, לסדר כמה דברים, צריך לציין, הוא בכלל תושב אשקלון. הוא נכנס כאן פנימה לבניין מאחוריי, כאן שנמצא את הדירה שלו, ופשוט מגיע לכאן בחור שככל הנראה, לפחות על פי חקירת שבק, מדובר בתושב ג'נין, מגיע לכאן עם סקיר, דוקר אותו בתוך הבניין, דקירות מרובות, הוא נפצע אנושות. אנחנו יכולים לראות כאן אורי על המדרגות עדיין, למרות שעברו 10 ימים, את כתמי הדם שנמצאים כאן. הוא מגיע לכאן ופשוט מתמוטט, קורס בכניסה לבניין, כמו שיכולת לראות כעת. אחד מהפועלים שבמקרה עובד כאן ביום שבת רואה אותו, מתקשר מיד למד"א, מגן דוד אדום, מגיעים לכאן, מפנים אותו במצב קשה לבית החולים בלינסון. בוא נשמע את אלדד סער, יושב ראש המתחם הזה של הדיירים, מביע בעצם ביקורת קשה מאוד וגם פחד על מה שאירע כאן. אנשים היו מדברים בקבוצה, אני רוצה להזכיר את הדירה, לא רוצה לבוא לגור כאן בסיטואציה הזאת. אנשים פשוט חיים בפחד, אנחנו לא יודעים מה לעשות. ראש הממשלה הבא שלנו, גנץ, ושר הביטחון, מעלים עין. אף אחד הוא לא גר בעיר הזאת. הוא גר כאן כמה מטרים, מאות מטרים מכאן. הוא גר בראש העין ולא עושה כלום בנידון. חייבים לטפל בבעיה הזאת. המדינה צריכה להפסיק, לעצום את העיניים, ולתת לאנשים לפרוץ את הגדר ולהיכנס ולהסתנן, או להיכנס לפה בלי אישורים, או לפגיע חס וחלילה, כמו במקרה הזה. אי אפשר יותר להמשיך עם זה. כן, תודה להדס גרינברג, כרמל דנגור, כאן איתנו באולפן. את חשפת, כרמל, את הסיפור, ואת מביאה עכשיו עוד פרטים על החקירה. כן, אורי, בוא נסביר רגע בעצם מה היה כאן. לפני כ10 ימים, ביום שבת, נדקר אותו אדם, גבר כבן 30, זה קורה, כפי שאמרה הדס, באותו מתחם אתר בנייה, מתחם דירות שעוד לא לגמרי מאוכלס, בראש העין. הוא מתבוסס, הוא נפצע אנושות, הוא מתבוסס בדמו כמה שעות עד שהוא מאותר, ואז הוא גם אומר למי שמאתרים אותו שהדוקר שלו צעק בערבית. כאן בעצם נדלקת הנורה הראשונה שייתכן ומדובר בפיגוע. אבל מה שקורה, אורי, מהרגע הזה ועד אתמול, זה שהדקירה הזאת מדווחת כקטטה. המשטרה מוציאה הודעה שנסיבות נבדקות, במד"א אומרים שמדובר ככל הנראה בקטטה, ומאותו רגע, למרות שכמה שעות כבר אחרי האירוע הזה, עלה חשד שמדובר בפיגוע והחל מצוד אחר מחבל, מהרגע הזה אנחנו לא שומעים שום דבר, אף אחד לא מדבר, לא מדווח על שום דבר, לא מדווחים לציבור שיש כאן חשד לפיגוע, ולא מדווחים לציבור שיש כאן מצוד אחרי מחבל. וזה מה שכל כך מוזר במקרה הזה. בעצם עד הפרסום שלנו אתמול, ששבק היום מאשר אותו וגם מתיר לפרסם שנעצר חשוד כמחבל בג'נין, כפי שהדס אמרה. ואורי, אני באמת סיקרתי
שלוש שנים האחרונות עשרות פיגועים. אני לא זוכרת דבר כזה שיש מצב שבמשך 10 ימים יש חשד לפיגוע, פיגוע לא פשוט, שבו נפצע אדם ישראלי במצב קשה, ושיש מצוד אחרי מחבל, והכל מתחת לרדאר, והציבור לא מדווח ולא יודע משום דבר. מה, אגב, מה מצבו של הפצוע? הפצוע עבר ניתוח מציל חיים כבר בשבוע שעבר, כאמור זה קרה לא בשבת האחרונה, אלא שבת אחת לפניה. הוא עבר ניתוח מציל חיים, ולמזלנו הוא התאושש, והוא כבר בהכרה ושוחרר מבית החולים כבר בשבוע שעבר. גם המחבל עצמו נפצע במהלך המעצר שלו, מדובר שוב במחבל מג'נין, ובנוסף שנעצר על ידי לוחמי הימ"מ, ובנוסף נעצרו גם שלושה סיינים או חשודים בסיוע על ידי לוחמי דובדבן, גם הם בג'נין. פיגוע לכל דבר. אני מאוד מודה לך, כרמל, על הדברים האלה. ואחרי שבועיים של שריפות בעוטף עזה, היום התחיל ברגיעה יחסית, אבל עד כה זה עולה ליותר מ-20 שריפות. נאמר שלום לכתבנו בדרום, איציק זוארץ, עם עדכון. איציק, אנחנו איתך, בבקשה. שלום אורי, אז אנחנו מציינים היום 20 ימים לחידוש גל השריפות כאן בעוטף עזה. אני רוצה לתקן אותך, אני לא רואה כל כך ירידה, כי אנחנו כבר היום עם יותר מ-25 שריפות במהלך היום הזה. אתה יודע, חשבנו שאולי המתווך הקטרי נכנס הערב, חמאס הטיל סגר על הרצועה אתמול ל-48 שעות בגלל חולי קורונה שהתגלו שם. חשבנו שאולי זה, בוא נאמר, יעט את התופעה הזאת של הבלונים, יגרום לאנשי החוליות האלה שמפריחים את הבלונים להישאר בבתים שלהם. זה לא קורה. אנחנו נמצאים כאן באחת מזירות השריפה. אמנם שריפה לא גדולה מאוד, אבל אתה יכול לראות כאן לצדנו, ארז, אני אנסה להראות לך שהיער הזה עדיין מאשן כאן, יער שוקדה שנמצא במועצה האזורית שדות נגב. זה נמשך, צהל תוקף במהלך הלילה, למעשה לפנות בוקר כמה אתרים, כמה מטרות של חמאס. זה כבר הפך להיות רוטינה, אנחנו לא רואים כאן שינוי, אבל הבשורה, המתווך הקטרי נכנס הערב עם הכסף, שלא נכנס כבר הרבה מאוד זמן, לרצועת עזה. אולי מחר ייראה כאן אחרת. כרגע התמונה זהה לכל מה שראינו ב-20 הימים האחרונים. איציק, אני מודה לך על הדיווח הזה, ויחד איתנו כאן באולפן נורית יוחנן. שלום נורית. שלום נורית. בוא נדבר על השליח הקטרי הזה, מה מצבו, מה שלומו וכמה כסף הוא מביא לנו. אז צריך להגיד, השליח הקטרי אמור להגיע היום בערב, לא בהכרח יביא איתו את הכסף. קטר בעצם כבר נתנה הערכה לזה שבאמת המענק של חודש אוגוסט לא יהיה המענק האחרון, ויהיה גם בחצי השנה הבאה קטר תמשיך להעביר את אותו מענק חודשי. יש דיבורים, מסע ומתן, דיונים להגדיל את המענק הזה מ-25 מיליון דולר בחודש לבערך 40, אבל זה עוד בדיונים וזה לא סופי העניין הזה. בכל אופן, במקביל לרוח האופטימית שאולי הוא אמור להביא איתו, איזשהו איתות שההסדרה עדיין נמשכת, אנחנו רואים שגם צהל תקף אתמול ברצועה בלילה בגלל הבלונים, גם הפרחת הבלון נמשכת, וזה קורה, כמו שאיציק אמר, למרות האירוע החריג, הסגר של 48 שעות שהוטל בגלל ההתגלות של חולי קורונה בעזה. ואם מדברים על עזה, בוא נגיד מילה או שתיים על קורונה בעזה, מספרים קטנים, אבל בכל זאת יש סוג של עלייה. נכון, יש עלייה, כי העלייה היא באמת בסוג החולים. בעצם שבעה חודשים שבעזה היו חולים, אבל הם חולים שנכנסו מבחוץ, היו בבידוד, לא באו במגע עם תושבי הרצועה, כאמור הגיעו מבחוץ. אתמול לראשונה 4 חולי קורונה שהיו בתוך הרצועה, כולם תושבי מחנה הפליטים אל-מרזי שבמרכז הרצועה, ולא ידעו מקור ההדבקה שלהם, כיוון שהם נדבקו עוד לפני שאחת מהם נכנסה חזרה מעזה. בעצם הייתה בישראל, רק בישראל, במזרח ירושלים, גילו בכלל שהיא חולת קורונה, וככה הודיעו למשפחה והתגלה שגם הם, ובעזה באמת נכנסו ללחץ גדול מאוד מזה, עוצר מלא של 48 שעות, אף אחד ברחובות, ואני רוצה לראות לך באמת דברים שאומרת אחד בתושבות הרצועה על המצב הזה. انه في حالات جوا القطاع يعني متخيلين احنا مش عارفين مين خلطنا مش عارفين مين معاه كورونا ومين مش معاه طبعا هم بتمنى ما تستهينوا بالامل لانه جد يا جماعه ممكن احنا نكون مصابين بكورونا כן, בעניין הזה עזה כמו כולם. נכון, אבל צריך לבוא ולהסביר באמת למה הפחד שם של הרופאים, ודיברתי היום עם כמה ארגונים בינלאומיים ואנשים אחרים שמנסים לסייע, למה החשש מהתפשטות הוא נורא גדול, כי אין מספיק ציוד רפואי ומערכת הבריאות. הצפיפות כמובן. לא, לא, לא בנויה להתמודד עם זה, וראית החולים הראשונים כאמור התגלו במחנות פליטים, ותכף נגיע לזה. ובאמת יש בערך 1,750 מיטות אשפוז, יש בערך 80 מחולות הנשמה ל2 מיליון בני אדם שחיים שם, הם פשוט מאוד פוחדים שהם לא יצליחו להתמודד עם זה. וכאמור, ברשות הפלסטינית כבר הודיעו שינסו לסייע להם. ומחנות הפליטים, 4 חולים התגלו במחנה הפליטים אל מרזי, מקומות צפופים מאוד, אין איפה להתבודד שם, ראינו את זה כבר בגדה כשזה קרה, וזה התפשט מאדם לאדם. ואני רוצה להראות לך דברים שאמר ממש רק לפני כמה חודשים, מנהיג חמאס בעזה, יחיא סינואר, ששאלו אותו לאפשרות שבאמת יתגלה חולה כזה במחנות הפליטים, הנה מה שהוא אמר שיקרה. סמח אללה דחל
وفق عاداتنا وتقاليدنا سيدمر البلد. خلال أيام سيكون عندنا عشرات آلاف بل مئات آلاف المصابين لا سمح الله. قد يصبح لدينا آلاف الناس اللي تتوفى. טוב, תחזית האימים שלא התממשה, כן? לא התממשה, אבל כאמור, בגלל שיש באמת ארבעה חולים כרגע שנמצאים בתוך מחנה פליטים ומקור ההדבקה שהם לא ידוע, מנסים שם לבוא ולמצוא ולעצור את הדבר הזה ככל שניתן, וצריך לחכות ולראות מה תהיה ההשפעה על זה על המצב הביטחוני, כאמור, בינתיים בשטח זה עדיין נמשך. נורית יחונן, אני מאוד מודה לך על הדברים האלה. תודה רבה. חשד לרצח בירושלים, המשטרה חוקרת נסיבות מותו של גבר כבן 60 שנפטר אתמול בבית החולים לאחר שהותקף בסוף השבוע בידי גבר בן 40 בישיבה ליד שכונת מאה שערים. שלום לכתבנו סולימן מסועדה עם הפרטים. כן, אורי, צריך להגיד קודם כל, זו ישיבה שהיא לא באמת ישיבה. לפי השכנים שאנחנו מדברים איתם שם, אומרים שמדובר בישיבה, אבל היא בעצם מעין מקלט לעבריינים לשעבר שמחפשים קורת גג. וכמו שאמרת, יש בן 40 שחשוד בגרימת מוות בכוונה של בן 60, שניהם מתגוררים באותו מתחם. מקרה התקיפה התרחש במוצאי שבת, אבל רק אתמול דווח שהוא מת. הוא מת אתמול בבית החולים, ואז המשטרה חקרה את העניין ועלתה על החשוד, עצרה אותו, והיום הורך מעצרו בשבעה ימים. אנחנו היינו היום בשכונת מאה שערים ליד הישיבה. בואו נשמע דברים שאמרו לנו השכנים שם, שלא ממש אהבו להגיד את זה מול מצלמה. גם תמיד יש פה ריחות של סמים ומעשנים סמים. לפי מה שאני יודע זה חוזרים בתשובה, אני לא יודע מה הרקע שלהם בדיוק, אבל הם לא נראים אנשים תמימים ו... כן, בוא, כתבנו בירושלים, כן, סולימן מסועדה, מילה או שתיים על ניסו גואטה. עם תמונות נוספות מהאירוע שהיה במוצאי שבת. כן, הסאגה שלו נגמרת. אתמול מתפרסם התיעוד הזה של ניסו גואטה, תראה אותו איך הוא מכה בקשר בפניו של אחד הצלמים. זו אותה תהלוכה שהתרחשה בהפגנה במוצאי שבת האחרונה. אפשר לראות את התיעוד כאן, אחר כך הוא ממשיך לעוד מפגין אחר, עצור אגב, שמוחזק, כמו שאתה יכול לראות, בידי שני שוטרים. והוא לפי החשד מפיל אותו לרצפה. במח"ש בודקים את העניין הזה, אורי, לא, אין בדיקה נוספת, כן? כי כבר קיימת חקירה נגד סגן ניצב ניסו גואטה, אז האירוע הזה נבדק במסגרת אותה חקירה. ובינתיים כל התיעודים האלה יוצאים נגד סגן ניצב ניסו גואטה. הרבה קריאות לפחות להשעות אותו, אבל ממה שאנחנו מצליחים להבין, קודם כל הוא הורחק במשך 24 שעות מתחנות המשטרה. 24 שעות האלה פגעו. אתמול מפקד מחוז ירושלים ניצב דורון ידיד אומר שיש חקירה בעניינו, ו24 שעות האלה שמח"ש גזרו על גואטה פג תוקפן, ואנחנו נראה אותו בהפגנה הבאה בירושלים. כן, יש כל כך הרבה אנשים שמצלמים באירועים האלה, ולכן התמונות מגיעות... כל הזמן התיעודים זורמים, נכון. תודה, תודה. אני מודה לך, סולימן. תודה. ואנחנו יוצאים להפסקה קצרה, ואחריה, שון קונרי, ג'יימס בונד הראשון, כן? זוכה האוסקר, חוגג 90 שנות קיום. תחזית, מיד חוזרים. התחזית בחסות. התחסנות מפני דלקת ריאות היא משימה לאומית. בקשו מהרופא המטפל גם את החיסון שבביטוח המשלים. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר! התחזית בחסות. התחסנות מפני דלקת ריאות היא משימה לאומית. בקשו מהרופא המטפל גם את החיסון שבביטוח המשלים. דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר! פדיחה זה בערבית. איך לומדים ערבית? להיכנס לשוק, להיכנס לחיים, בבית ספר לא לומדים כלום. עד חמסה שגליה, אני אגר. מטעם אבו אלמוס פתח, וואי וואי וואי!
הם רוצים שנלמד רק משהו ספציפי לדבר ספציפי, זאת אומרת, רק לצבא. קודם כל צריך לנטרל את הפחד. הפחד במלא סיטואציות פשוט משתק. הבעיה העיקרית כאן בישראל, שמלמדים אותה כשפת האויב ולא כשפת השכן. מחסום השפה, השבוע בחדשות הערב, בכאן 11. יש דברים שמשטרת ישראל לא רוצה שתדעו. המערכת דבר ראשון שומרת על עצמה. מנהייק, ראשון ושני בתשע ורבע. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. כואב לכם האוש? בנק יהב, תמיד משתלם, גם בסניפים וגם בדיגיטל. בנק יהב. ביקיור לייזר, תאמינו לי, אתם תודו לי. ביקיור לייזר. הוכח מחקרית כי יעיל בהפחתת כאבים. כן, בואו נדבר קצת על העולם, מה ירח לי ניתנו כאן, שלום שלום. שלום אורי. נתחיל עם הונג קונג, שם הדבקה חוזרת, קורונה, זה מה כן, שקורה? כן, באמת דיברנו אתמול על האדם הראשון בעצם שהובחן, כן, נדבק בקורונה אחרי שהוא כבר החלים, גבר בן 33, שחזר מהונג קונג, מאירופה להונג קונג, ואז הובחנו שהוא נדבק שוב אחרי שהוא כבר החלים בחודש אפריל. אז היום אפילו מתקבלים שני אנשים נוספים שכנראה נדבקו, החלימו ונדבקו מחדש, אחד מהם הוא בהולנד והשני בבלגיה. באמת הרופאים התלבטו האם אדם שמחלים מקורונה הוא חסין מפני הנגיף או לא. יש כאלה שמתייחסים לעובדה שעכשיו בעצם התגלו אנשים שהם נדבקים, בעצם אחרי שזה לא שנשארו להם שאריות של הנגיף מקודם, אלא פשוט החלימו לגמרי והתגלה אצלם אפילו גן אחר, שונה מהנגיף הקודם שהיה להם. הנה מה שאומרים על זה היום בארגון הבריאות העולמי, לא נשמעים מאוד מודאגים מהעניין הזה. So this is the first time we've seen it's very clearly two different versions of the same coronavirus. What's important here is this is one case out of more than 23 million. So while we did expect that it could happen, it's not clear that this is something that's likely to happen to many people. טוב, נקווה שהיא צודקת, כן? שזה כן. מספר קטן של אנשים, זהו. מה שהם גם אומרים זה שלפחות שניים מתוך השלושה שנדבקו מחדש לא סובלים בכלל מסימפטומים, שזה סימן טוב מאוד, כן. כי זה אומר שבעצם נדבקת, החלמת, ועכשיו אתה לא סובלים יותר חזק, מתחמינים. כן, נכון, זה, מצד שני זו עדיין בעיה, וזה גם יכול להיות, זו יכולה להיות מכה מאוד בעייתית לחיסונים, בגלל שאם עכשיו אנחנו יודעים שיש עוד גן של הקורונה שלא התחסנו מתוכו, אם נדבקנו בקורונה שאנחנו מכירים, יכול להיות שזה יעקב גם את החיסונים שעכשיו בדרך. טוב, בוא נדבר קצת. על ילד, סיפור של ילדה שעלתה על גלגל, נכון? ונסחפה לים ו... תשמע, זה התחיל כמו כל בילוי משפחתי. נכון. ילדה בת 4-5 שוחה עם ההורים שלה באחד מחופי יוון, כשהיא על גלגל, בעצם גלגל מתנפח בצורת חד קרן, כשפתאום ההורים שמים לב שהיא לא נמצאת שם בכלל. אז הם מזיקים את שירותי ההצלה, שקוראים למעבורת שבמקרה הייתה בים, ובסרטון הדרמטי מאוד הזה שאתה יכול לראות כאן, רואים בעצם איך הם מחלצים את אותה ילדה בשידור חי, ממש כאילו לעיני המצלמות, מצליחים לאתר אותה על אותו גלגל הצלה מתנפח של חד קרן, ולהביא אותה בהצלחה למעבורת. אחר כך מדווחים שהיא גם התאחדה עם ההורים המודאגים שלה, וקיבלה טיפול רפואי קל כדי לראות באמת שהמצב שלה בסדר. הסיפור הזה נגמר בשלום, ממש בנס. כן, תמונות באמת מרגשות, התמונות האלה. טוב, עכשיו הגענו לשון קונרי, בן 90, אני מעריץ גדול שלו, כמו רבים אחרים דרך אגב. תשמע, היו כאלה שהופתעו מזה שהוא חוגג היום 90. זה נכון, זה ממש לא מובן מאליו. נכון. יליד 1930 היום. פעיל, ופעיל בקולנוע ופוליטי ובמה שאת רוצה. הסקוטי אומרים עליו, הסקוטי הכי מפורסם בעולם. בדיוק. הג'יימס בונד המקורי, 007, הוא קצת נעלם מהקולנוע בשנים האחרונות, אבל באמת,
המקום שלו בהיכל התהילה של הוליווד נשאר שם. אתה יודע מה כתבו עליו בגרדיאן היום לכבוד היום הולדת שלו? אומרים שאנשים כמו שון קונרי עזרו לייצר את התדמית של בריטניה עד היום. כי אנחנו לא מסתכלים על הבריטים בתור בכיינים או קלנים, אנחנו מסתכלים עליהם בתור מסתורים, מאופקים קצת, ממש כמו 007, והוא כמו הביטלס עזרו בעצם לקבוע את התדמית של הבריטים בעולם עד היום. אני רוצה לדבר על דוקטור נו, שזה הבונד הראשון בהשתתפותו כמובן, בקולנוע שנקרא אוריון בתל אביב, וזה היה שבועות על גבי שבועות הייתי צריך לחכות לכרטיס כדי לראות את הסרט. פה הוא מבוגר יותר כמובן. שהוא משאיר אחריו שורה של פרסים, בהם גם הגלובוס, והגלובוס שם עברת, שזה חתיכת סרט שהוא השתתף בו, השתתף גם בסרט של היצ'קוק, באמת סופרסטאר בכל צורה, בכל דרך. ומה שהוא אומר, כשהוא היה בן 70 הוא התראיין, והוא אמר, אני ואשתי בני שנות ה-70 לחיינו, מרגישים עוד בני 3, נאחל לו שימשיך להרגיש בן 3, גם בשנות ה-90 לחייו. אז נאחל לו מזל טוב, דרך נהדרת לסיים את התוכנית, נכון? אז אין, אנחנו באמת סיימנו, מיד אחרינו הראל סגל וקלמן ליביסקין. ב-6:40, העולם היום עם אוהב ארדי, להתראות.